אם היינו חיים בארץ אחרת, שלא היה לך את הלחץ של הבית ספר והמשפחה, היית שוקלת להתגייס לאיזשהו צבא? אני לא יודעת, כי זה לא המציאות שלי. ובטבע שלי אני לא חושבת. זה לא משהו שמתאים לאופי שלי, או להתגייס, להיות על מדים, להיות עם נשק, ולהרוג או להיות חלק מהם. טוב, רגע. צלמת? בואי. תראי דרלי. מה זה? מוזות. מצלמים פה, סליחה, אתה מפריע. דווקא לא יודעת. אני יודעת את זה. יאללה שייקה, תודה. זה מה שאני זוכרת. אז אני מחנכת כיתה י"א, אצלנו במוזות מחנך מלווה את כיתת החינוך שלו 3 שנים, מי' עד י"ב, ואני רכזת תוכניות המשך, שזה אומר להתחיל את הקשר עם תלמידי י"א כשמתחילים את התהליך מול לשכת הגיוס בצו הראשון. בהגדרה 3 שנים אחרי שהם מסיימים את מוזות, אני מלווה אותם בתוך החיים שלהם, איפה שצריך, והם מבקשים עזרה בלהתמקם בתוך החיים. ואיך נעשה החיבור עם הצבא? מאותו מקום של הבנה שחשוב שיהיה איזשהו גורם מתווך בתוך בית הספר, לעבור איזשהו תהליך שהוא להרבה מאוד מהתלמידים שלנו מאוד זר, מאוד מנוכר, מאוד לא מתאים לתפיסת החיים שלהם מתוך המקום שהם באו. אנחנו מדברים על נוער שהוא נושר, אז האפשרות הזאת היא באמת לתווך את הפעולה שהיא בלתי נמנעת. אנחנו בתוך החוק, זאת אומרת, זה משהו שאנחנו חייבים לעודד את התלמידים שלנו כן לעשות ולעבור אותו. אי אפשר שמערכת החינוך תתעלם, היא חייבת להתייחס לזה. אני מזמינה אתכם כמו ללמוד על המגוון הרחב שכל אחד מהבוגרים פה בחר להתמקם, אבל הם כולם ממוקמים. וזה העניין, וזאת העבודה שיהודית עושה פה עם הבוגרים, זה מה שאנחנו קוראים לו הבנייה של התוכניות המשך, של הליווי בוגרים, שאנחנו מלווים את כל הבוגרים 3 שנים מהרגע שסיימו פה ואפילו יותר, יש בוגרים, אנחנו בקשר עם כולם מהאמת, זה כבר לא משנה שעברו 3 שנים מזמן, אבל אנחנו לא סתם מתעקשים על זה שכל אחד מכן שמסיים י"ב ידע לאן הוא הולך. כי אם מסיימים י"ב ולא יודעים לאן הולכים, אני לא מאחלת לכם להיות בסיטואציה הזאת. נגיד את זה ככה. טוב, אז האמת היא שאני במוזות הייתי שונה ב2% ממה שאני עכשיו. הייתי עם הרחבות, הייתי נוסע אופניים, מעשן כל מיני דברים שעשינו היום. אבל תמיד עניין אותי מה שהייתי קטן להיות בחיים. רציתי לתת לי פטור, בגלל שהיה לי כמה תיקים במשטרה. ולא הסכמתי לזה. עברתי הרבה מלחמות. בסוף התגייסתי, גם לאן שרציתי, לגבעתי. גם כשאני יוצא מהבסיס לפעמים סתם בלי נשק, לגילה או משהו כזה, מרגיש חסר לי עליהם משהו. לא רואה את עצמי יושב במשרד עם מחשב, כמו שאמרה, מתייק תיקיות לסרים, דברים כאלה, לא מסוגל. כאילו, היה לי קצת קשה עם זה שאומרים לי כל הזמן מה לעשות, אבל גם זה בסוף קיבלתי. אני נגיד לא עשיתי צבא. וכל מי שחושב על אם לעשות או לא לעשות, אז בתור אחד שלא עשתה, לעשות. אבל ממש לעשות, כי היום שאני סטודנטית ואני נורא מחפשת מלגות וכל מיני דברים כאלה, אם אתה לא עושה צבא, אתה כאילו, אתה מרגיש נורא לא חלק מי. כי כל אחד שאתה פוגש, וכשאתם תסיימו בית ספר ותסיימו צבא, וזה איפה למדת ומה עשית בצבא, ואיך השירות שלך היה, וכשאתה יושב בקבוצה עם אנשים, אתה אומר, לא עשיתי, אז זה גורר עוד הרבה מאוד שאלות שלא תמיד אתה רוצה להיכנס לזה. אבל זה תלוי בצבא. אבל זאת סיבה להתגייס. אני ממש לא מסכימה עם דבר, ואני חושבת שזה
מציאות שצריך לשנות במדינה שלנו. שאנשים שמסיבות מסוימות לא יכולים או אפילו לא רוצים או לא יודעת, לא מתאימים לצבא, אז הם לא שווי זכויות גם מבחינה חברתית וגם מהבחינה של העבודה לשאר האנשים שכן, אני לא מסכימה עם לא, לגבי העבודות זה לא רלוונטי, אבל אני סתם עכשיו לצורך העניין אני רוצה להשיג מלגה. נו, אבל זה בדיוק אני מסכימה עם מה שאמרנו קודם, במובן של הזכויות, שאני חושבת שהזכויות צריכות להיות שוות לכולם, לא משנה כרגע אם עשית צבא או לא עשית צבא, אבל כל עוד אנחנו חיים בחברה הישראלית, ובחברה הישראלית יש החלטה. אבל נגיד... רגע, רק אני אסיים. בחברה הישראלית יש החלטה שבגיל 18 כל הבנים והבנות מתגייסים, אנחנו בבית ספר הולכים עם ההחלטה הזו ומאמינים בה. אני גרה בארץ, אני חיה בארץ, אני לא מסכימה עם מה שקורה בארץ, אבל אני כן פה. בסופו של דבר, ומצד שני אני לא מאמינה שאנחנו צריכים להיות פה, בעיקר לא ככה ולא בצורה הזאת ולא בצורה אלימה ולא בצורה רעה ולא בכוחניות הזאת שנמצאת כל הזמן ובהרג של ילדים בני 18 שאין להם מושג מה הם עושים, הם צריכים נשק, כאילו, זה כמו מחבר. הנה, אבל את הילדים האלה גם. זה הפשטי. לא, אבל עובדה, הנה, את אומרת לי שאת לא רוצה להיות חלק מזה, אבל כרגע את רוצה להתגייס. כאילו, את חושבת על להתגייס. תלמיד בסופו של דבר בוחר ומחליט את מה שהוא, מתוך מה שהוא שמע, ומתוך מה שהוא שמע והושפע, הוא מחליט בסופו של דבר מה נכון לו ומה לא נכון לו. כי המון שאלות על הגיוס, הרבה זמן, לא יודעת איך זה עובד בכלל, בקטע שכזה. הייתי בצו ראשון, הייתי בזה, יחס לא כיף, אמרתי לך את זה גם בטלפון. אז מה את רוצה לשאול בעצם? אני לא יודעת אם אני, אני לא יודעת אם אני יכולה לצאת מזה עכשיו או לא. לצאת ממה? מהצבא. מה חושבת? מה שאני יודעת. אבל למה את שואלת את השאלה הזאת? כי אני לא יודעת איזה... אני די נגד המערכת הזאת, כאילו בגדול. תסבירי לי. המלחמה הזאת לא משהו שאני רוצה להיות חלק ממנו. תוך כדי שאני מדברת איתך בקול רם, מתלבטת, עד כמה באמת רלוונטי וצריך להעמיק בעניין הזה של מה את מאמינה ומה נכון ומה לא נכון. אני שוב, כאילו, אני כן רוצה לתרום, א', בלי נשק בצבא, אם אני אהיה בצבא, אני לא אוהבת את המסגרת הזאת בכלל, אבל אם זה מה שיש כרגע וזה הפתרון שיש כרגע, אז כן. את חושבת שזה קשור באיזשהו אופן לחברה שלך, לחברים ולחברות שלך? גם, כאילו, החברה הכי טוב שלי, את החוויה הכי טובה שנתנו בחיים, כאילו, את הקרבי, זה מאוד נחמד, נורא טוב, נורא טוב. מצד שני, אני רואה איך הוא מתנהג בארוחות שישי, כאילו, אין לה לפגוש את הסרט, אני לא חמוד של לפגוש אותם. אז כאילו, החוויה שלי מבחוץ היא לא כיפית, אבל הוא אומר לי שזו החוויה הכי טובה שהייתה לו, שהוא למד המון על עצמו, על חברות, על זה, על פה, על שם, שזה כאילו, כן נשמע מעניין. מצד שני. א', לא בא לי נשק. בכלל, בשום צורה. היחס שאני רואה שיוצא מילד שהוא היה הבן אדם הכי מקסים וחמוד שאני מכירה אותו שנים, למין מפלצת קטנה ומרגיזה, זה נורא מפחיד. אין לך עוד חברים שהיו, נגיד, מפקדים וכבר השתחררו. יש. ואיך? זה נשאר להם? זה נשאר. כן. הם יותר רגועים, אבל זה היחס זה נשאר. משהו שלפני כן בכלל לא היה שם. לא, בכלל. כן. זה הקטע עם ההחלטות שאנחנו תמיד אומרים, תהיה נאמן לעצמך, אבל בעצם מה שיש בעצמנו שם, זה הקול שלי, הקול ההוא והקול הזה. כאילו, אז מה זה הנאמן לעצמך? אז מה זה העצמי הזה? ממה הוא מורכב באמת? מאיזה קולות? ממה? זה לא פשוט. מה לספר על התהליך שעברת בתור אימא, שהבן הצעיר שלך התגייס? הבן הקטן החליט שהוא רוצה להיות קרבי. כשהוא היה בא וכשהוא היה מגיע, ולפעמים הוא היה מספר על פשיטה שהם עשו, מה שקרה שם, וזה ברור שהמילים והדיבור והמחשבות היו כאלה שזה נשמע
אני לא רוצה להגיד מתלהם, כי באמת הוא לא בן אדם כזה, אבל כן נגיד שאתה שומע את זה ואתה אומר, זה הנה עוד דקה ועוד שניים ועוד שנה בצבא, וזה יכול להישמע משהו שהוא כזה שרחוק מתפיסת העולם שלי, שלא מקובל עליי, שאני לא רוצה שילדיי יחשבו ככה. כן הבנתי שכשאתה נמצא במקום כזה, אתה חייב להרגיש גם ככה כדי בכלל להיות מסוגל להיות שם. ואני מסתכלת על הילד הזה, ואני אומרת של מי זה הילד הזה. זו תחושה של זרות מאוד גדולה, אני זוכרת שהרגשתי אותה. ולצד זה, גאווה כאילו מטורפת. שגם על זה הרגשתי שאני קצת פסיכית של מה זאת הגאווה הזאת. יש כן חלק ממני שרוצה להתגייס באיזשהו מקום. רק להסביר את זה, אני כן נגד זה, ואני כן לא מאמינה בזה, ואני כן זה מקום כלשהו, אני כן רוצה להתגייס. אני יכולה לשאול אתכם כמה שאלות? זקי, אתה יכול ללכת לשם? רגע, למה הסרט? אני עושה סרט קצר, אני לומדת וידאו, ואני מצלמת בבית ספר. כשהיו שיעורים עם מורות חיילות, אתם הייתם בהם גם? זה היה גם לשכבה שלכם? מורה חיילת כזאת? לא היה לכם? מישהו מכם קיבל צו ראשון? כן? אתה עדיין מקבל צו, לא? אני לא מקבל צו? קיבלת? כן. ולפני תאמת שבוע. ואתה רוצה להתגייס? כן. לאן? חשבתי... בהתחלה רציתי לקרבי, אבל עכשיו קצת ירד לי מזה, אז חשבתי ללכת ללהקה צבאית בגלל שאני כאילו מנגן. למה ירד לך מזה? לא יודע, כאילו הפחיד אותי. מה הפחיד אותך? לא מתאים לי למות עכשיו. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, לכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, לכל אנשי קהילות המודיעין, הביטחון והמשטרה, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, לכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה, בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל והתברך בזרעו ויבל ארצי והלומים, בחמדת הגבורה וקודשת הרצון ומסירות הנפש, אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. שבי על ידיעות קצת, כי הגשם הנדל מרגיש לי בחלום. הלב מכור להבטחות כי אין דבר אחר. אתה תגדל ילד ולא תהיה למלחמות יותר. מזמן הבנתי, האדמה כאן אדומה, ומי שומר עליי? ילד. ילדים יוצאים למלחמה. רוצה לדעת הכל ומשתדלת לא לדעת איפה אתה עכשיו. החרדה שלא נרגעת. חומה של אהבה אני הייתי, לשמור אותך בטוח. עכשיו הלב ממתין לבוקר הפקוח. אתה תחיה ילד, המלחמה תחלוף, סיוט יעוף ברוח. אתה תגדל ילד, ולא תהיינה מלחמות יותר.